בוקר טוב חברים, הוולוג הקודם הלך ממש טוב. האמת היא שזה היה גם די מרגש, כי די הגשמתי חלום, מי שראה את הסרטון עד הסוף ידע את זה. בכל מקרה יש לנו יום מטורף, אנחנו הולכים למועדון היזמים, 2 אימונים, ליוויים, פגישות, בואו איתי, הולך להיות מטורף. אז הגענו למכון האימון הראשון שלנו להיום, כתפיים, פוש, אחרי זה מתקול עם אינטרוולים. מעלים משקל, יורדים בחזרות, עשינו עכשיו 5 עם 75, עכשיו אנחנו נעשה רביעייה עם 80. אם נעשה יום אחד עם 105, אני ממש אשמח. שיא חדש ל2. קליל! טוב, סיימנו כבר את כל הסטים של הכתפיים, נשאר לנו רק לעשות אירובי. סיימנו את זה. עוד קצת חלקים של פיתוח גוף, סיימנו להיום. הסתיים האימון הראשון, היה בסדר גמור, שים לא נסגרו. כן, אנחנו באזור תעשייה. זהו, הביתה, אוכל, מנוחה, עבודה על המחשב ולמועדון. מבהילים את רעות. לא! טוב, הילדה שלי חזרה אלוהים. מה? קיצר, אוכלים צהריים, אורז וחזה עוף. טריבה. טריבה? יאללה, נכון. טוב, אני מוכן. מה אומרים? לבוש יפה. יועץ עסקי לעניין. משהו עזרה. טוב, יצאנו, לבושים היטב, אל המועדון. הופה. הגענו לפה עוד הפעם, יום אחרי. כמה רעש. בכל מקרה, היום כן יש סדנה, וידאנו את זה קודם, וזהו, הגענו, קיצר. הגענו, אין מצב שאין היום סדנה. אנחנו אחרי הרצאה מאוד מעניינת, היה לא רע בכלל לגבי עריכת וידאו וכאלה, כל מיני אפקטים, כתוביות. סוף יום, מה השעה? 6:30. היום עוד לא הסתיים, אפילו רק התחיל באמת. נסיעה הביתה, מלא דברים. מלא. זה מטורף. נראה פה מטורף. אנחנו נלך לנו הביתה, נשתה קצת קפה קר. איזה קפה קר? 6:30 בערב. הולכים לשתות קפה קר, ואנחנו חוזרים הביתה. נתראה. יש לנו פה דייט. הגענו סוף סוף. וואי, בסוף לא ישבנו בתל אביב, באנו לראשון, באנו לשבת בנאפיס. חבר'ה, יש פה כמה בנות שאנחנו מאוד אוהבים, באנו לשבת, האמת שיש פה גם אווירה ממש נחמדה. וואי, חשבתי אמרת, יש פה כמה בנות שאנחנו מאוד אוהבים, אני כזה. אני אוהב רק אותך. יש לי רק חברה אחת וזאת רעות, חברים. תודה רבה. בימינו זה לא מובן מאליו. איך היה רעותי? וואי, היה טעים. אכלנו שקשוקה וסלט חלומי. דרך אגב, וכל החבר'ה שמתחתבים וכאלה פה בקהל שלנו. מתחתבים. כן. אמרתי, רגע, יש מתחזים? לא, מתחתבים. בכל מקרה, האמת שיציאה עם שקשוקה ככה ואיזה סלט בצד לחלוק מנה עם הבת זוג, שיש את הבת זוג הכי טובה. בסדר, זה בעיה שלכם, בסדר, לי כבר יש אותה. ככה לקחת סלט ואיזה שקשוקה בצד ולחלוק מנה, זה ממש אחלה. עכשיו אנחנו חוזרים הביתה, והדבר הבא שאנחנו הולכים לעשות זה לעשות משימות. מי שלא יודע, בייעוץ עסקי מקבלים משימות. כן, קר קצת. יש לנו משימות לעשות, הולכים לעבוד עוד הרבה על המחשב, אולי גם נספיק לעשות איזו פגישה שהייתי אמור לעשות, אבל בגדול, זה הכל. תקשיבו, זה היה יום פשוט מטורף, באמת, אין לי איך לתאר את זה, אני ורעות שפוכים מהעייפות. הגענו הביתה לפני שעה וחצי בערך, האמת היא שמאז פשוט עבדנו כמו מכונות, לא הספקנו אפילו לצלם מרוב שרצינו רק להספיק לעשות את כל הדברים שיש לנו. מאמין שהמיומנות הזאת תשתפר עם הזמן, שככל שיהיה לנו יותר זמן צילום נדע כאילו לצלם וגם לעבוד תוך כדי. זהו חבר'ה, נתראה בוולוג הבא. תודה רבה לכל מי שהגיע עד לפה בכלל, ולילה טוב. לילה טוב.